ערב טוב וברוכים הבאים לאצטדיון י"א באשדוד. אנחנו שמחים לפתוח את שלב הבתים בגביע הטוטו לעונת 24-25, המשחק בין מועדון ספורט אשדוד להפועל ירושלים. כאן אני קופץ על השעת החוטף ממנו את הכדור, אולי נראה סוף סוף התקפה הראויה של אשדוד. נראה טוב עד עכשיו, כדור לעברו של לוי, יציאה של זמיר, הוא מפיל את לוי, והשריקה לכדור עונשין מ-11 מטרים. בהתקפה הראשונה שלה אשדוד משיגה פנדל עם בור גדול בהגנה של הפועל ירושלים, ויציאה מאוד מאוססת של נדב זמיר. קאנה מול זמיר, זה הולך פנימה. זמיר בצד אחד, כדור חד, חזק, שטוח לפינה השנייה, ואשדוד בהתקפה הראשונה שלה במשחק עולה ל-1-0. ירושלים עם נדיר ואלמגור, שיתוף פעולה נהדר בין השניים. אלמגור הופך את המשחק ימינה, 3-4 בתוך הרחבה. דהן הולך על ביתה לעבר השער ומוצא את הפינה של ארוש. שוויון בי"א, דהן הפתיע את כולם, במיוחד את אריאל ארוש, והפועל ירושלים משיגה את מה שמגיע לה. דן מול תמם, המהלך הזה הוביל השוויון של הפועל ירושלים. הפעם לא נותנים לדן את הביתה, יש הגבהה, יש דיסטלפלד שעובר אחד, הולך לשמאל ומגלגל פנימה. המהפך הושלם, הפועל ירושלים עולה ל-2-1, ותגידו ברוך הבא לליגה של הגדולים, ינאי דיסטלפלד. שער של שחקן בוגר. אולי מקפיץ את הכדור לתוך הרחבה, לזה רוכב על נחמני ולא מצליח לעצור אותו, ואף אחד לא יכול לעצור את קנן. 2-2 בי"א. איזה כיף לפתוח כך עונה בגביע הטוטו. וכאן נחמני שם את הגוף החסון שלו, מצליח לשמור על הכדור. באנו על חמודי קנן, על המספרים שהוא צריך להביא לאשדוד בעונה הזו. יש לו שני השערים כאן, זה כבר יותר ממה שהפקיע בכל העונה שעברה בליגה. או, זו טעות של אריאל ארוש, וזה צריך להיות השער השלישי של הפועל ירושלים. וולקאם בק, איבר רנסום. אבל השער הזה כולו אריאל ארוש. אלמגור מגיע עם ימין, והנה השער הרביעי. נחשו מי כובש? עוד שחקן רכש של הפועל ירושלים. יש משחק ראש מצוין, אמרתי את זה כשהוא נכנס, זה לא רק בפן ההגנתי, גם בפן ההתקפי. כדור נהדר של אלמגור. זה מכת בכורות רק הפוך, זה מכת בכורות שנחתה על אשדוד. שלושה שחקני רכש מפקיעים בבכורה. פריד מסיים את המשחק, פתיחה נהדרת להפועל ירושלים בהובלת שחקני הרכש, ניצחון 4-2 על מועדון ספורט אשדוד, ובעיקר הופעה מרשימה במיוחד של הקבוצה של זיו אריה.